2, 3, 4. לפני שזיכרון הדליק לי אש במנורה, הלילה לא הולך לישון כל כך מהר. עולה בי הרגשה של הדחקה והכרה על מי שאז הייתי וכעת אחר. נזכר במבטים המשתאים של הסביבה, איך קו האופק אז היה נראה ברור. איזון פנימי, שלווה גדולה, שגרת חיים די יציבה, סוף טוב אין לה סיפור. איך הוא ממש דומה לי, לובש אותה חולצה ולפעמים קורץ לי, מחפש דרכי פרצה עם מי שמסתובב בחוץ עם המשקולת על הגב, שאיך הוא נמוך ומי זה שעכשיו. ואם פגשתם בבחור תגידו לו מיד שעוד משש שעה 5 אתה תבוא לבד. איזה מדהימים, משהו מדהים. אולי תזרוק לי רמזים, אתה נרדמת שם בפנים, וכמה שהתפסתי אי אפשר היה למצוא אותך. ניסיתי ונפלתי, התאוששתי ונשארתי, לא הבנתי מה היה הסוד שלך. אתה ממש דומה לי, לובש אותה חולצה ולפעמים קורץ לי, מחפש דרכי פרצה אין מי שמסתובב בחוץ עם המשקולת על הגב, שאיך הוא נמוך ומי זה שעכשיו מסתובב בחוץ עם המשקולת על הגב, מי נמוך ומי זה שעכשיו